חילופי המסרים בין ישראל לאיראן קפצו היום מדרגה נוספת עם האזהרה הזאת שמשגר הרמטכ"ל הרצי הלוי. יש לנו יכולת לפגוע באיראן. אנחנו לא אדישים למה שאיראן מנסה לעשות ולבנות מסביב לנו. ואני מרשה לעצמי לומר שגם לאיראן קשה מאוד להיות אדישה נוכח הקו שאנחנו נוקטים בו. גם ראש המל"ל צחי הנגבי התייחס לאיום האיראני וליכולות של ישראל לתקוף את מתקני הגרעין התת-קרקעיים. כמובן שזה מגביל את יכולת התקיפה של מתקנים שהם מעל פני הקרקע, היא כמובן יותר קלה, אבל מה שאפשר לומר לנושא הזה שאין מקום שלא ניתן להגיע אליו. וראש הממשלה נתניהו הוא סייר היום בבסיס אמן ושיגר אפור רמיזה על האחיזה המודיעינית של ישראל. ישראל פותחת פער על אויביה, על כל אויביה. היא עושה זאת בשילוב של אינטליגנציה אנושית ואינטליגנציה מלאכותית. ההסלמה המילולית בצמרת הביטחונית של ישראל כוללת גם את גזרת לבנון. לחילופי האיומים בין חיזבאללה לישראל נוסף היום האיום ששיגר הרמטכ"ל לעברו של נסראללה. חיזבאללה מורתע מאוד ממלחמה כוללת מול ישראל. הוא חושב שהוא מבין איך אנחנו חושבים. המחשבה הזו מביאה אותו להעז ולאתגר אותנו איפה שהוא בטוח שזה לא יוביל למלחמה. מערכה בזירה הצפונית בעורף תהיה קשה, אנחנו נדע להתמודד איתה, אבל היא תהיה קשה. בלבנון היא תהיה קשה שבעתיים, ולחיזבאללה אפילו יותר מכך. שלשום הפיקו בחיזבאללה את התצוגה הצבאית הזאת, המדמה החדירה של כוחות מיוחדים לשטח ישראל. לפני כחודש הזיר נסראללה את ישראל שהמשך התקיפות בסוריה צפוי לגרור תגובה. יוחטי אל-עדו אל-ישראלי עندما יבני ויתמאן ויקול חלס היי חיסאבתי אס-סאביטה. אקצף פי סוריה, אנטקם מן סוריה, וסוריה משגולה בחרב אחרה לא תסטטי אן תזהב אלה ג'בהת ג'דידה. هذه الحسابات قد تكون خاطئة وقد يظهر خطأها في أي وقت من الأوقات. אתמול כבר הזהיר ראש אמ"ן כי נסראללה זומם להפתיע את ישראל במהלך שעלול לדבריו להוביל למלחמה. הסיפור של המחבל בצומת מגידו הוא לא סיפור חד פעמי לצערי, ונסראללה קרוב להבנתי לטעות שיכולה לדרדר את האזור למלחמה גדולה. לפני כחודשיים חדר לישראל מחבל שנשלח על ידי חיזבאללה והניח מטען חבלה בצומת מגידו. באגף המודיעין חוששים שנסראללה פחות מורתע מהסלמה בצפון, הוא מתכנן פיגוע נוסף, וכנראה בישראל מנסים לשבש את התוכניות באמצעות העברת מסרים חריפים.